אז מה קורה חברים? כאן The Man of Darkness, שזה אני איתן, היום אנחנו בלי אורן, ואיתי נמצא הערוץ האחד והיחיד סופר וולף. כן, כפי שאתם רואים על המסך זה VS אני נגדו, זה בעצם כוחות על. או, ועכשיו היה שמת לי את את הכוח זה. של הענק הירוק. הקפאתי את זה בעזרת כוחות אוקיי, עשיתי הקרח עליו של אללהו אייסמן. אכבר, כן, אני מקווה שננסים לראות עכשיו את האללהו אכבר הזה. חבר'ה, קלטו קטע. איתן הרעש. זה כזה מצחיק. וואו. מה הוא עשה כאן? איזה מהלך. או, דיים. לא. וואו, ליאור, זה איזה הכי טיפשי פראייר מה אני. שעשית עכשיו. איזה פראייר אני. איזה פראייר יצאתי שם שעליתי על הקיר. אתם יודעים, סתם רציתי להשוויץ כי אני יודע איך להשוויץ. לא, כי אתה שוויצר. צודק. וואלה, צודק. ראית גרפל יותר חזק ממגנט. I don't care. יו! לא יודעת אפילו שהלכתי לשם. וואו. חבר'ה, אנחנו בוואן ווואן ואני קורא את איתן 1-0. הכי טוב. טוק גוד, אל תדבר רע, אל תלכלך את הפה. טוב, איתן הוא מעולה ברוקט, יותר טוב ממני. נו, ברור, מה יש לך? וואו. שלחו לי הודעה בסטים, אני לא יכולה. באמצע המשחק סטרספול. די, אלוהים, למה? I am the one your son don't need a gun to get respect up on the street. Under the sun, the bastard son will pop the clock to feed himself and family. By any means, your enemies, my enemies, we wet them up like a canteen. The yellow tape surrounds the face, don't have a face, so now you late, open the gates. Great, eliminate like a lemonade. Hey! שלח לי את לא. אני אשאר לך אותו ערוך. סבבה. כמו שעשית לי. כך תעשה עליך, לא. כך תעשה לחבריך, לא משנה, שכח מזה. מה? בזבזתי. תכניס. לא. תודה איתן. אתה חרא של ילד, אמרו לך את זה? ושתהיה רק בחושך ולא באור, ושתלך בקוצים ולא בפרחים. אתם יודעים למה הוא אומר לי את זה? כי היה לי יום הולדת. ואום הייתי ביום הולדת הזאת, כאילו... הוא אכל את העוגה שסבתא שלי הכינה. אוי, סבתא שאיזה עוגה. אוי, סבתא שאיזה עוגה. מה, העוגת הייתי מה? עכשיו עוברים לעוגיות. סבתא, תעברי לעוגיות, סבתוש. תיכנס. לא, זה לא ייכנס. וואי, איתן, קלוט. עוד כדור? על הפט. וואי, זה הדבר הכי טיפשי בעולם. מה? לא, רגע. טלפורטציה. תודה, אני מניח. גם זה היה דבר. תן, אתה להיט. דרסה אותי דומינוס ג'יטי. כאילו אנחנו אפילו לא קרובים לרמה של שחר טויקיס ואנחנו שרים שיר פרודיה שלו. אבל הוא גבר. הצלחתי! למה אתה מחזיר את זה לשם? די, הוא ידפוק לך קופירייט. לא, שחר הוא גבר. הצלחתי! קלוט. אני סתם רוצה לעצבן אותך. יאללה. מעכשיו לא יהיה לי חברים. ליאור, שומע טוב? כן. תלחץ על האוזניות, כאילו, תלחץ עליהם באוזניים בשביל לשמוע את זה יותר טוב. לוחץ? כן. נו, אז איך אתה תוך כדי משחק אם אתה לוחץ?
אני לוחץ רק על אחד. לא, על שניהם, על שניהם. לא, איזה, ואז אתה תכניס לי גול. לא, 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 אני אני לוחץ יכול... על שניהם. אוקיי, לוחץ. עם רגע, האף. שנייה, אני... ליאור, שומע? כן. מה זה היה? זהו, זה הכל. זה הכל היום, יאללה ביי חברים. וואי, איתן קלוט. לול. קלעתי, אחי, איזה אפיק סייב עשית לי? כן. מה יש לך? זה לא אפיק, זה לג'נדרי, מה אני מדבר איתך על אפיק? תגיד, יש לך ספייקס? כולם משחק בקלאש רויאל, מי ששומע את זה. חבר'ה, אני יש טורנדו. אני גם אעשה פרק אולי של קלאש רויאל, כן, חבריי. אני וליאור פותחים קלאן, איזה, תצטרפו תכף אליו. זה 1000 ג'יימס נראה לי. אנחנו נקרא לנו, כן, אנחנו נשיג את זה ליאור, אל תדאג. 100,000. 1000. טוב, אז אפילו 100,000. חבר'ה, אז בואו נעשה כן עוד חברים, זה היה כל היום, מקווה שנהנתם. אז... לא עושים 2 משחקים? לא, אני גמרתי. אוקיי, אז תראו אוקיי, איזה... זה היה כל היום, מקווה שנהנתם. אם נהנתם, תנו בלייק. אם לא נהנתם, בוא תנו נשמע את בלייק. הסוף שלך. בלייק, ואם אתם רוצים לראות עוד סרטונים מגניבים כמו זה, אז תנו בסאב ונתראה בפעם הבאה. חשבתי תמשיך בלייק. אוקיי חברים, זה כל היום. אם נהנתם תנו בה, ואם לא נהנתם תנו בה, ותעשו לי גם. אז זה הכל היום, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.